וידבר אדוני משה לאמור, דבר אדוני ישראל, יקחו לי תרומה, מעת כל איש אשר ידבנו ליבו, תקחו את תרומתי. זאת התרומה אשר תקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת. בראש ובראשונה, כמו שידוע, הרבה מהמפרשים מביאים את זה, על שחק קדוש, אחידה, רבי יעקב, הצירה. אדם צריך לדעת, ויקחו לי תרומה. כשאדם נותן, הוא לא נותן, הוא לוקח. ויקחו לי תרומה. זה דבר שקשה לאדם, אדם ניכר בכיסו, קשה לאדם, אדם מרגיש באופן טבעי, נתתי, עשיתי, זה דבר שאמרתי עליו בעזר אצבעותיי, ובכל זאת הוא מרגיש אני נותן, אז הנה אני נותן, חביב אתה לא נותן. לי הכסף ולי הזהב, ותן לו משלו שאתה ושלך שלו. נתן שתי כיוונים. אז הוא אומר, מעת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. נדיבות לב כזאת, נדיבות לב, לבן אדם שהוא מרגיש, מה נתתי? נתתי תרומה להשם, זו תרומה שלו. מעט כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו, שכשהוא נותן, זה אומר, זו תרומה של השם, זה לא שלי בכלל, כך. זה כמו שהיה אצלי פיקדון ואני נותן. זה נדיבות לב מיוחדת, תיקחו את תרומתי. לפני שבועיים סיפר יהודי סיפור מעניין מאוד. יהודי שהתפלל בשטיבלך, בבסילן, בטילן, בשכון וישנית, בבני ברק. סיים את התפילה, עמד שם היהודי, מצוי הרבה בבתי מדרשות, בבתי כנסיות, עמד יהודי ואמר שהוא מחתן בת ואוסף כסף בצדקה. אז הוא ניגש אליו אחרי התפילה, הוציא מטבע של 5 שקלים ונתן לו. מכובד מאוד. אז אותו יהודי קיבל את 5 שקלים, אומר לו, כאילו הוא הרגיש כנראה שהוא כבר מצא חן בעיניו, אולי אתה יכול לתת לי 50 שקל, אני צריך לחתן בת. אז הוא אומר לו, אני לא יודע את הביך מה אמרנו את זה, אבל תגיד תודה שקיבלת 5 שקלים ולא קיבלת איזה 0.5 שקל, או גם זה לא. אז הוא לא נשאר חייב. אז הוא אומר לו, אם היית צריך לתת לאיזה טכנאי מזגן, היית מתווכח איתו על 50 שקל, הוא היה מוסיף לך במחיר 50 שקל, היית מתווכח איתו? היית מוציא לי כלום ונותן. למה לצדקה? הוא שתק, לא אמר כלום ויצא. כנראה שנבואה ניתנה לשוטים, הוא לא יודע למי. אבל באמת אותו אדם הזמין טכנאי מזגן לאיזה דבר מסוים. והוא, כשהוא יצא מבית הכנסת, אז הוא מקבל טלפון מהטכנאי מזגן. והטכנאי אומר לו, תשמע, אתה הזמנת דגם של מזגן מסוים, אני לא מצאתי את הדגם הזה, מצאתי דגם דומה, אבל בתוספת של 50 שקלים. אז הוא אומר לו, טוב, בסדר, תזמין. הוא נתן לו את האור ירוק, ונפל לו האסימון. הוא רץ וחזרה לו בית הכנסת, חיפש את היהודי ההוא, הוציא 50 שקל ונתן לו. תן לו 100, לא. הוא מספר שהוא יוצא, ואז הטכנאי מצלצל אליו, אומר לו, תשמע, אני מצאתי את הדגם, תן לי רק 2,000, לא 2,050, זה בסדר. ואז הוא אומר, הבנתי, ה-50 שקל האלו צריכים לצאת, ואתה תחליט לאיפה הם יצאו. אם הם יצאו על טכנאי מזגן, או שהם יצאו על צדקה. רק ההבדל הוא שאם זה יצא על צדקה, אז תקבל תוספת, תקבל שכר. דברים שאדם עושה בעולם הזה, אוכל פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לעולם הבא. ואם זה למזגן, אז זה רק פה בעולם הזה תאכל את הפירות וגם תשלם על זה בחשבון חשמל. אבל זה דבר שאדם רק פה. והבן איש חי במדרת אליהו, בפרשת כי תצא נביא, על הפסוק ולא תשים דמים בביתך, כי ייפול הנופל ממנו. אז הוא אומר, דמים זה כסף. כמו שהמשנה אומר בפרק הזהב, הדמים מודיעים. אז הוא אומר, ולא תשים דמים בביתך. למה אתה אוגר, עושה? ולא תשים דמים בביתך. אתה יודע למה? כי ייפול הנופל ממנו. כי לצאת, בין כך זה יצא ממך. לצאת זה יצא. רק השאלה היא על מה זה יצא. אם זה יצא על איזה קלקול בדבר מסוים, או שזה ייפול על צדקה. אבל לצאת, אז אתה תהיה חכם ותיתן. ואדם שנותן, הרמב"ם מביא, והטור מביא בלכות צדקה, אין אדם מעלים מן הצדקה. זה דבר ידוע שאדם לא מעלים מן הצדקה. רק, כמובן שיש לה הלכות, אבל בגדול אין אדם מעלים מן הצדקה. סיפרתי אולי שבזמן בית הלוי, אז הוא עבר פעם, כך הוא סיפר שבבחרותו, הוא עבר בבית העלמין, בחוץ לארץ, אולי בבריסק, ואז הוא ראה על אחת המצבות שהיה כתוב, פה נטמן איש פלוני ופלוני, ולמטה היה רשום כפה פרסה לעני וידיה שילחה לאביון. אז הוא מסתכל עוד הפעם, זה שם של איש, זה לא אישה. לאישה, אז תרשום שם, פסוק מאשת חיים.
אבל איש את הרושם כפה פרסה להעלים ידיה של נחל האביון, אז הוא הלך לחפש בפנקסים של החברה קדישה. מה קרה שמשמעו לו פה במצבה את הפסוק הזה? אז הוא מצא סיפור מעניין. היהודי הזה שהיה קבור שם היה יהודי שהיה עשיר גדול. וכגודל העושר שלו, כך מידת הפזרנות, זה לא מצוי כל כך. אבל היהודי היה נותן, הבין שהוא סך הכל צינור, והיה משחרר. כל מי שהיה נכנס לביתו, היה נותן לו ביד רחבה. לימים נהפך עליו הגלגל, והוא התחיל לרדת מטה-מטה. התחיל לרדת, ובית הדין שם באותו מקום, עשו מושב בית דין מיוחד. למה קרה כזה דבר? יש הבטחה שאין אדם מעני מן הצדקה. יש לך בעל צדקה כזה כמו אותו אדם. למה הוא ככה? הם הגיעו לכלל מסקנה שהיהודי הזה בגלל שהוא יותר מדי מפזר. אז הוא אמר על מה שהחכמים אמרו, לא לתת יותר מחומש. והוא נותן הרבה יותר מחומש. אז הם אסרו עליו לתת יותר מחומש. לא, הוא קיבל את הפסק דין. אבל בפועל, כשבא אני ואמר שהוא... הוא לא יכול לעמוד מנגד. לא יכול. אז הוא אומר, אני עובר על דברים חכמים. אבל אין מה לעשות, אני לא מסוגל לראות יהודי רעב. אז הוא נתן. אסרו עליו לצאת מהבית. עשו לו עוד, מעצר בית. זאת אומרת שהעניים למדו את השיטה. היו הולכים ודופקים לו בחלונות. אז הוא היה פותח את החלונות וזורק. מקלה בית. זורק סכום, זורק כלים, זורק שטחים, זורק מה שיש. זורק. אומר ונשאר לו, היהודי הזה נשאר בלי שום רעית בבית. נשאר לו רק כף אחת. לילה אחד, דופקים לו עניים בבית. אומרים לו, לא, אין לנו אוכל. הוא חיפש מה שיש לו, מצא את הכף הזאת, באו שני העניים, אז הוא חצה את הכף הזאת לשתיים, את החלק של הכף הוא נתן לזה, ואת החלק של הידית הוא נתן לזה, והייתה ידית מכסף, אז אמר להם, לכו ותמכרו את זה, ובזה תאכלו, תמצאו משהו. ולמחרת בבוקר, האדם, באו ומצאו שהאדם נשיב את נשמתו לרובה. ואז חרטו על המצבה, כפה פרסה לעני, וידע את הידית של הכף שילחה לאביון. הוא חתך את הכף והידית. טוב, זה יהודי שבאמת עבר על מה שהחכמים אמרו, כפה אין אדם לא לבזבז יותר מחומר. אבל מי יודע, מי יעמוד בסוד השם, מי יודע מה השכר שלו. על כל פנים... זה הדבר, זה המושכל הראשון שאדם צריך לדעת כשאדם נותן. גם במעט שלה, שאדם נותן עם מעט ועם הרבה. תקחו את תרומתי, זו תרומה של השם. וזאת התרומה אשר תקחו מאיתם, זהב, וכסף, ופושת, ותכלת, והגמל, ותולעת שני, יש כל כך הרבה סוגים, מינים ממינים שונים. שואל רבי זלמן סורוצקי, כאן אתה רואה שהפסוק מצווה על הרבה דברים. למה במעשה העגל כתוב, וכסף הרביתי להם, וזהב עשו לעגל. זאת אומרת, אין המרבה. זהב עשו לעגל. זאת אומרת שמה שהם עשו לעגל זה היה רק נזמי הזהב. התפרקו ואמר להם למי זהב? התפרקו ויתנו לי, ואז הם התפרקו את כל נזמי הזהב אשר באוזניהם, ונתנו לו זהב. למה לעגל נתנו רק זהב? וכאן, בפרשת תרומה, למעשה המשכן, אז אנחנו מוצאים שהם נתנו הרבה סוגים, מינים ממינים שונים. זאת אומרת, תירוץ מעניין מאוד. אנחנו מכירים את הראשי תיבות המפורסם והידוע, מה זה זהב, הכסף ונחושת? זהב, ראשי תיבות זה הנותן בריא, כסף, כשרואה סכנה פותח, מקבל כאב בטן, יש לו כאב ראש, לא מגלים שום תוצאות, הרופא אומר לו, תשמע, תבוא, תעשה בדיקת MRI, תעשה עוד בדיקה, CT, BT, תראו את כל הדברים האלו תעשה, אז הוא כבר נלחץ, מרים טלפון, תשמע, תפילה בקבר רחל, תפילה בקבר לאה, תעשה פה ככה, פה ככה, כבר נכנס ללחץ. זה כשרואה סכנה פותח. נחושת זה כבר דרגה ג', זה כבר נתינת חולה שאמר תנו. כבר הוא חולה שוכב על המיטה, אז הוא אומר במקום שילך אחריו הכסף הזה, או שיריבו הילדים אחרי, תנו, כבר הוא נותן. אז הוא אומר, כשעם ישראל עשו את העגל, כל העשייה של העגל היה רק בגלל וישמן ישורון ויועד. הוא אומר, לא ראיתי יהודי שהוא חולה, ואז הוא אומר, צלצל, תברר לי את הטלפון של הפועל או של בקו, אני יודע, אני רוצה לתרום
שיעשו משחק כדורגל רפואתי. אין כזה דבר. גם בן אדם שהוא רחוק, אבל הוא מבין שהכוח של הצדקה, אז הוא כוח, הוא כוח עליון. אם עם ישראל עשו רגל, זה רק זהב. זה רק בגלל שזה הנותן בריא. זה רק בגלל וישמן ישרון והיועט. לא היה מצב כזה שכסף, אם יתנו כסף, כשרואה סכנה פותח, או חולה בר מילן, אני אתן לרפואתי את זה לעגל. אין כזה דבר. למשכן יש כזה דבר. יש אדם שנותן כשהוא בריא, יש אדם שנותן כשהוא חולה, יש אדם שנותן בכל מצב שהוא אדם נותן. למרות, האדם מבין, הצדקה זה כוח, כוח עליון. אבל העגל זה סנגוריה גדולה לעם ישראל. לעם ישראל תדע לך. עם ישראל בעטו רק שהיה וישמן. אין הרי נוהה מתוך קופה של תבן, אלא מתוך קופה של בשר. נדעת לא הרבה. אז מה אתה רוצה? כמו שהגמרא אומרת בברכות. משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, בנו של העולם, מה אתה רוצה? מה יעשה הבן ולא יחטא? השמנת אותו, אתה רוצה שהוא יעבור במשקוף? זהו, ככה זה, ברור שזה ככה. הרב גלינסקי סיפר שהיה לו איזה יהודי עשיר, היהודי בעל משרה מכובדת. יהודי הזה לא היה מניח, היה יהודי רחוק, לא היה מניח תפילין. הוא אומר שמידי פעם הוא היה פוגש אותו, אומר לו, נו, אולי בוא תניח תפילין, אולי תעשה. מה לא, לא, תעזור, זה הדור המיושן, זה פעם. בזמננו לא צריך, זה היה. אני בלב, זה מספיק לי. ככה הוא אומר, לא צריך, אומר יום אחד. הוא רואה אותו על החלון במרפסת. עם תפילין. אומר, מעניין. אולי זה אחיו, הגיע מארצות הברית, אח תאום, לא מכיר. מעניין. פגש אותו אחרי כמה ימים. שואל אותו, תגיד לי, זה אתה היית במרפסת או אחיך? אומר לו, לא, זה אני הייתי. אומר לו, מה קרה? הוא אומר לו, תראה, היה לי כאב בבטן כמה ימים, הלכתי לרופא, לרופא שלח אותי לסיטי, ראיתי שהמצב מתחיל להסתבך, לא רוצה, אני מפחד מאלוקים שאני אגיע למעלה, לא להסתבך על ההתחלה. אז הרב גלינסקי עמד ואמר, ריבונו של העולם, תראה איזה בנים אהובים יש לך. כולם רוצים להניח תפילין, מה חסר להם? כאב בטן, באמת. כולם צריכים להניח תפילין, כולם רוצים. זה ההבדל בפרשת המשכן, זהב, כסף, נחושת, לתת את כל המינים. פרשת המשכן, הפרשה מעריכה הרבה. יש לנו פרשת תרומה, תצווה, ואחרי זה חזרה עוד הפעם, וכן פקודם. חוזר בחזרה על כל מלאכת המשכן, על כל מעשי הבגדים של המשכן. וזה דבר מעניין מאוד. תראה שבפרשת בראשית, תחילת ספר בראשית, בעשרה מאמרות נברא העולם. כמה פסוקים יש מתחילת מעשה, היום הראשון, עד ויכולו השמיים והארץ וכל צבעם. וירב ויבוקר יום השישי, 31 פסוקים, זהו. וירב אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, וירב ויבוקר יום השישי, 31 פסוקים על כל מעשה שמיים וארץ, על כל היקום, על כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם. כאילו, זה אני מפרגן 31 פסוקים. על מעשה המשכן, כמה כבר המשכן היה? בעצם עתיים, 100 אמה על 50 אמה. זהו. 100 אמה על 50 אמה, זה תיתן את כל פרשת תרומה, כל תצווה, ויקד פקודה עוד פעם, זה לא מספיק, צריך לעשות לך עכשיו עוד פעם, הדרן, מהדורה ב', לחזור על כל הפרשיות, למה התורה מצווה את זה? איזה יסוד גדול, שהתורה, הקדוש ברוך הוא, כשהוא ברא את העולם, אז הוא ברא בשישה ימים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכתב הזה שהוא ברא את העולם, זה בשביל שנדע. שיש יוצר לעולם, יש בורא, ושהוא מצוי במשגיח. זה שנדע, זה הדבר הבסיסי. אבל הקדוש ברוך הוא ברא את האדם והוא רוצה משהו, יש לו תכלית בבריאת העולם. ברא את העולם בשביל שאנחנו ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. והקדוש ברוך הוא אומר, את המשכן שאתה תברא, את המשכן שאתה תבנה, את המעשה שאתה תעשה, זה אני מחשיב יותר ממה שאני עשיתי. כי העמל שאדם צריך לעמול זה הרבה יותר, יכול. יש לאדם יצרים ויש לו ניסיונות ויש לו קשיים. ואת הקשיים האלו הקדוש ברוך הוא רוצה ובזה הוא יעריך וזה הוא ייתן לך פירוט מלא. תראה במלאכת המשכן להביא את הקדושה, להביא את השכינה, מקום שתהיה בו השראת שכינה, שבזה יש ניסיונות לאדם, זה הקדוש ברוך הוא יעריך ויעריך לאורך כל הדרך.
האלשך הגדול מביא, ועשו ארון עצי שיטים. הארון היה מצופה זהב, מבית ומחוץ תצפנו. למה היה מצופה מבית ומחוץ? אז אומר האלשך הקדוש, יש את הציפוי החיצוני ויש את הציפוי הפנימי. הציפוי החיצוני זה עשיר שתרם, והוא תרם, ואתה רואה שהזהב שלו נלקח לארון, שם היה את לוחות העדות. זה לא סתם, לא שמו את זה, אני יודע מה, במקום רחוק. ואף על פי כן, יש מישהו שתרם עם לב יותר טהור ממך. אתה יודע מי? זה שעשו לו את הזהב מבפנים. הזהב שלו היה בפנים יותר. מה ההבדל בין הזהב, הזהב החיצוני לבין הזהב הפנימי? הוא אומר, הזהב החיצוני זה אדם שהוא עשה, אבל לא רק הוא יודע, גם פלוני יודע, וגם פלוני יודע, וגם יש לך מזה כבוד קצת. יש לך כבוד? חוכמות בחוץ תרונה. אז ישימו אותך בחוץ. אומר, יש אדם שהוא עשה את הזהב בעצניע, אף אחד לא ידע מזה. הוא זכה שישימו אותו בפנים, שמו אותו את הזהב שלו, והזהב הזה נוגע במחות העדות. זה זהב נקי נקי. צפון ברך. זהב טהור. אז הוא אומר, תראה, הכתב סופר מביא על הפסוק, זובח תודה יכבדני. יש שם שתי נונים. לא אמר זובח תודה יכבדני. זובח תודה יכבדני. למה שתי נונים? אומר הכתב סופר, אדם עושה מצווה. אחרי שהוא עשה מצווה, אז הוא רוצה שיגידו לו, זקו ברוך, של כוח. אחרי שכבר אומרים לך את זה, אז יש לך תועלת מבני אדם. אז זה מוריד לך קצת למעלה בשמיים. אומר, אבל יש אדם שעושה מצווה, והוא זובח את התודה. לא צריך שתגיד לי תודה, אני שוחט את התודה. אתה זובח תודה? אתה לא צריך שאנשים יגידו לך תודה, ואף אחד לא עשית מצווה, זובח תודה? יכבדני, הכבוד שאתה מכבד את הקדוש ברוך הוא כפול. זה כבוד נטו לשם שמיים. זה לא בשביל עוד, בשביל שזה יגיד לי תודה, וזה יעשה לי ויפרסמו אותי מחר בעיתונים. זובח תודה, יכבדני. זה אדם, זה חלק מהניסיון שאדם יעבוד על זה. האדם יעשה את המצוות שהוא צריך לעשות ויצנע ובסתר, ובזה האדם זוכר לטובה גדולה, טובה כפולה, מכופלת. המעלה הכי גדולה, כמו שגם בצדקה, מתן בסתר יכפה אף. העני לא יודע מי קיבל, הנותן לא יודע למי הוא נתן. זה המצווה הכי גדולה שיש, מתן בסתר. יש לנו הרבה עניינים בפרשה, אבל עוד פסוק אחד. ועשית שולחן עצי שיטים. ונתת על השולחן לחם פנים לפניי תמיד. ונתת על השולחן לחם פנים לפניי תמיד. תמיד יהיה לחם הפנים. למה צריך שיהיה לחם פנים לפניי תמיד? תמיד הם היו עופים את לחם הפנים ביום שישי, מסדרים אותו ביום שבת בבוקר, ביום השבת יערכנו הכהן לפני השם, זה היה נשאר שם עד שבת הבאה, חם כיום נתינתו, ואחר כך ביום השבת היו מוציאים, חם כיום נתינתו. אבל אומר האמרה האמת מגור, למה הוא נקרא לחם הפנים? כי כל אחד שהיה מסתכל עליו, כמו שהפנים שלו, ככה הוא מסתכל עליו. אומר, תראה שהמקלל, בסוף פרשת אמור, אז כתוב, ויצא בן אישה הישראלית. אומר רש"י שמה, מאיפה הוא יצא? ויצא בן אישה הישראלית מפרשה שלמעלה. מאחד יצא, יש כמה פירושים. רבי ברכיה אומר, מפרשה שלמעלה יצא, לגלג ואמר, ביום השבת יערכנו דרך המלך לאכול פת חמה בכל יום, שם הפת צוננת של 9 ימים, בתמיעה. מלך מלכי המלכים, מה אוכל פת כזאת יקרה, שלפני שבוע ויומיים עפו אותה? כוכב אתה, אתה לא רואה איזה נס עשו פה, 9 ימים היא עדיין חמה. הוא אומר, ותראה, הפנים שלו היו שחורות, כמו הפנים שלו ככה מסתכל על הלחם. זה לחם הפנים, זה לחם שכל אחד, כמה אמונה שיש לו בפנים, ככה הוא יראה את הלחם. אדם שיש לו אמונה והוא יודע הלחם הזה, הוא יש לו ברכה תמידית. הוא גם אחרי שבוע ויומיים יהיה חם. הוא רואה את החיבה שיש לעם ישראל לפני המקום, לפני הקדוש ברוך הוא. אבל אומר רבי שלמה קלוגר, ונתת לחם פנים לפניי תמיד. למה יש מצווה לשים את לחם הפנים לפניי תמיד? זה אומר יסוד גדול. לחם הפנים זה מרמז, זה השולחן, זה מרמז על הפרנסה של האדם. הלחם גורם שפע, כמו שמביא כאן בספר החינוך, במצווה צדי זין. למה הקדוש ברוך הוא ציווה לשים לחם פנים? מה וכי יעלה על דעתך שיש איזו הנאה לקדוש ברוך הוא? אנחנו אומרים, הנה השמיים ושמי השמיים לא יחלקנוך.
יש לו איזה הנאה מהריח שיש ללחם, אתה אומר ליד מאפייה, אתה מריח, יש ריח נעים ללחם. אחי הקדוש ברוך הוא יהיה נהנה מזה, אז למה זה? הוא אומר, אנחנו מביאים את הלחם, ואז אותו מין, המין הזה של הלחם, הוא מתברך. אצלנו בבית, הלחם אצלנו מתברך. לכן היו מביאים לכהנים, כל אחד היה מקבל לחם גודל של פול. הולכים בכל. וזהו, מזה הוא שבע. אוכל קצת, מעט, 10 גרם, וזהו, וזה כבר מסביע אותו. אומר רבי שלמה קלוגר, לחם הפנים, השולחן, זה לרמז על השפע של הפרנסה של האדם. מה גורם לבן אדם, זה יסוד גדול בעבודת השם, מה גורם לבן אדם שהוא יקצר בעבודת השם? הוא יבוא מאוחר, יצא מוקדם, לא ילך ללמוד, לא יעשה מצוות. למה? מה גורם? כי הוא פחד על הפרנסה, אומר, צריך לעשות השתדלות, צריך וצריך וצריך. טוב, בסדר. טוב, במעבר המוסגר, יש כאלה שגם עם ההשתדלות שלהם, אז כבר קיבלת שפע. תיזהר לא להיות איזה מסננת של יטריות. יורד לך שפע, אבל הכל בורח. נסעתי פעם עם יהודי. הוא אומר לי, אני לא מבין, אני מקבל 10,000 שקל משכורת רגילה. כאילו, בלי בעבודה הרגילה שלי. יש לי מהצד עוד איזה חמישייה, שישייה פותחת, יש לי איזה מה. אשתו עובדת, גם עובדת, עובדת בחירה, משכורת מכובדת. יש להם 3 ילדים. אבל אני לא גומר את החודש. לא. אתה יכול לפרנס 10 אברכים במשכורת שלך, 10 אברכים מתפרנסים מזה, ועוד שמים כסף לחסכונות, לחתונות של הילדים שלהם. איך אתה לא גומר את החודש? נו, זה אדם שעושה השתדלות. אבל אדם עושה השתדלות, והוא גם כן, הוא מסננת. הוא לא, השפע לא נשאר אצלו. מי שפע, השם ישמור, נהיה אותיות אחרות. אדם צריך להיזהר. אם כבר אנחנו נמצאים בשבועות האלו של ימי השובבים, אדם צריך להיזהר, דיברנו, שהבן איש חי כותב, אחד מהדברים שגורמים את כל החורים והסדקים, שכל השפע של הבן אדם הולך, גם אם יעשה את כל ההשתדלויות שלו, וגם אם יהיה... זה העניינים האלו שהאדם לא שומר על עצמו בקדושה, שהקדושה של עם ישראל נסדקת, אז זה החורבן הכי גדול. וזה אדם צריך מאוד להיזהר, אדם צריך מאוד לשמור, שם ישמור. יש כאלה שהולכים, לא במחננו, אבל אדם, מי שיש לו השפעה ויזהר, יזהיר גם כן גדולים על הקטנים. הולכים לפעמים למקומות מעורבים. טוב, מי שמוכרח, רחמנות. אבל אדם רואה אישה, והשם ישמור, לחצים ידיים. אסור לאדם ללחוץ יד באישה זרה, זה השם ישמור. אישה, אין שום היתר, אישה זרה אין שום היתר. וזה גורם, זה חורים וסדקים לבן אדם. בן אדם אחר כך שואל את עצמו, למה אין לי ברכה, למה הכל הולך, כל הכסף הולך. חביבי, מה אתה רוצה? אתה מעצמך, עושה לעצמך את כל החורים והסדקים בפרנסה שלך. אני עובד קשה ולא רואה ברכה. זה הברכה, תשמור על עצמך בקדושה. זהו, נשאר לנו עוד פחות משבוע, נשאר לנו היום בלילה התיקון של השובבים, ושבוע הבא, השבוע האחרון של תיקון השובבים, ואז בעזרת השם נצטרך לחכות לשנה הבאה, גם כשעבר משיח יהיה, אבל שנה, זה כבר שנה ארוכה נצטרך. עכשיו יש לנו את ההזדמנות לנסות לתפוס. אבל אני חוזר למערש קלוגר, שחזרתי אליו, שהתחלנו בו, ונתת על השולחן לחם פנים לפניי תמיד. הוא אומר, תראה, שהקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, אבל לפני שאכלת ארוחת בוקר, אני כבר דאגתי לך לארוחת הערב. לחם פנים מונח לפניי תמיד. אל תקצץ, אל תגיד, לא, זה בגלל שאני הלכתי ללמוד, אז אני הפסדתי. זה בגלל שאני הלכתי להתפלל, אז התפילה הפסידה לי. לא, אדוני, התפילה לא מפסידה לך. המשכורת שלך מוכנה לך, הפרנסה מוכנה לך. לחם פנים מונח לפניי תמיד. ומזה תלמד, לא לקצץ בעבודת השם. לא להגיד, המצוות הם גורמים לי להפסיד. מהמצוות אין אדם שמפסיד. תעשה את זה ותראה מזה רק ברכה. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו וייתן לנו כוח להמשיך לעבוד אותו באהבה וביראה. נזכה ונחיה ונראה שטובה וברכה לחיי העולם הבא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. מי שברך ייתן לנו הקדושות צרה, ירקה רחמים ולאה, וישלח רפואה שלמה לכל עלות עמו ישראל ובכללה, וישלח רפואה שלמה לאבישג חווה בת רחל. אל נא רפנה לה, אל נא רפנה לה, אל נא רפנה לה, זכות התורה לתקן בעדה. בעבור שכל הציבור מתפללים בעבורה. ומחויכים לרפות אותה רפואה שלמה. וכן יהי רצון ונאמר אמן.